לא יפה פה? מדהים פה. אבל העירייה רוצים לפנות אותי. אמרתי להם, אני מפה לא זז. מפה אני לא זז. אני למדתי לא לפחד מחיים. בחיים יש הרבה שבילים. הרבה אנשים היו אומרים לאשתי, איך את חיה עם ערבי? אבל היא לא הקשיבה להם. נכון, לא הקשיבו להם. תראי את הסוס הזה. זה כמו אח שלי. אני אוהב אותו יותר מבני אדם, תאמיני לי. אומרים, אהבה זה יותר חזק ממוות. זה מה שאומרים. שואלת את עצמך עם הסיפור של האמיתי, אה? היא גידלה אותו כמו יהודי. הוא גדל ונהיה חייל בצבא הישראלי. כל פעם שהלכה לנמל חשבתי שהיא תברח. אבל היא לא ברחה. נכון. אסור לתת את הלב למי שלא אוהבים. זה עושה לב שבור, חולה. נניח לרגע שכל הערבים עוזבים את הארץ. איך הם יסתדרו? כולם רבים על האדמה הזאת, בשביל מה? בשביל מה? זה לא של אף אחד הרי. זה שלו. קראנו לה בקיצור. אנה רביע.